הדוברת הבאה היא חברה קרובה מאוד של מועדון היזמות, היא תומכת בו מתחילת השנה. שותפה באחד ממשרדי הפטנטים המובילים בארץ, אבל יותר מזה גם ידועה בתרומה החברתית שלה, בעיקר לפיתוח הנגב ודרום הארץ. אני שמח להזמין לבמה את דוקטור אסתר לוצאטו, או בשמה החברי אתי. צהריים טובים לכולם, עד שהמצגת תהיה מוכנה, אני בכל זאת אגיד את ה... אני בחרתי לקחת, קודם כל אנחנו מתעסקים עם חדשנות טכנולוגית וקניין רוחני, ובדרך כלל יש קשר הדוק בין חדשנות טכנולוגית לקניין רוחני. אין ספק שגם ישראל יש בה, זה אחת המדינות המובילות בחדשנות טכנולוגית, וחדשנות טכנולוגית אפשר לקחת את זה להרבה מאוד תחומים. מה שבחרתי היום זה לבוא ולראות את החדשנות הטכנולוגית בעולם הרפואה, ובעצם איך תראה עולם הרפואה ב-2020, שזה ממש בפתח. נקודה חשובה לציון היא שבדרך כלל הקניין הרוחני או החדשנות הטכנולוגית מקדימה בעיקר בתחום הזה של הרפואה במספר שנים את המוצרים על המדף. להבדיל מנניח התחום של האפליקציות, של התוכנה ואינטרנט, שה-time to market שם הוא הרבה יותר קצר, לגבי רפואה, שזה אומר פיתוח של תרופות, דיאגנוסטיקה, מכשור רפואי, זמן הפיתוח הוא יחסית יותר ארוך, עם משאבים הרבה יותר גדולים. לגבי התרופות וגם לגבי מכשורים רפואיים שהם פולשניים, אז יש גם את הנושא של FDA, את הרישוי והחדרה לשוק, את האפשרות למכור את התרופות או את המוצרים. הזמן לגבי תרופות יכול להגיע עד 10-15 שנה. זאת אומרת שמה שנמצא אצלנו היום על השולחן בתחום של הרפואה, זה בעצם התרופות שתהיינה בשוק בעוד כ-10 שנים. אז יש לנו את היכולת לראות דרך הקניין הרוחני לאן ילך עולם הרפואה, ואכן אני חושבת שזה תחום שיהיו בו שינויים שכבר אנחנו מתחילים להרגיש אותם, שינויים שהם מרחיקי לכת. אז כדי לתת איזושהי תמונה ולעשות סדר, אני קודם כל אתייחס לקניין רוחני, ואני אצא מנקודת הנחה שלא הרבה אנשים מכירים את העולם הזה, ובתעשייה שלנו הנושא של קניין רוחני זה בעצם תעשיית הסטארט-אפים, תעשיית ההייטק שמייצרת את החדשנות הטכנולוגית, היא היום מהווה בעצם את הקטר שמוביל את התעשייה בישראל. אין ספק שזו אחת מהתעשיות המובילות, והיום אנחנו בעצם מסכמים 3 עשורים של התעשייה הזאת, שבעצם שינתה גם את התעשייה וגם את הכלכלה בישראל, והיא, זה לא דבר מקרי, זה בהחלט תעשייה שיש לה הישגים מרשימים, והיא מבוססת בישראל בעיקר על ההון האנושי המאוד יוצא דופן בישראל. רק שנייה. סליחה. אוקיי, כדי לקדם את זה, זה פה, זה הסלייד הזה. כן, אוקיי. מצוין. אם ככה, קניין רוחני, קודם כל, כשמדברים, קניין רוחני זה נכס ארטילאי, זה לא משהו מוחשי. בדרך כלל, ההתייחסות מתייחסת למשהו שחייב, אני אתייחס בעיקר לפטנטים, כדי שרעיון יוכל להפוך לפטנט, הוא צריך להיות חדש בערך המוחלט, שבשום מקום אחר בעולם הרעיון לא יתפרסם. זה הדרישה הראשונית לרעיון שרוצים לקבל עליו פטנט. עכשיו, פטנטים או קניין רוחני הם טריטוריאליים. זאת אומרת שבכל מדינה שאנחנו נרצה שיהיה לנו פטנט, אנחנו נצטרך לעבור את אותו תהליך, להגיש בקשה
לרשות בוחנת מטעם המדינה, כי המדינה היא זו שמעניקה את הפטנט. הרשות הבוחנת יושבים בוחנים שהם מקצועיים, ואם ההמצאה היא נניח בעולם התרופות בתחום של הכימיה, יושב בוחן שהוא כימאי ועובר תהליך בחינה של כמה שנים עד לקבלת הפטנט. זה ההליך שפחות או יותר עוברת בקשה לפטנט בכל מדינה ומדינה. הזכויות של הקניין הרוחני נשמרות, ואם קיבלנו פטנט, אז הפטנט למעשה מקנה בלעדיות ומונופולין במדינה שבה יש לנו. זה אומר שאף אחד אחר לא יוכל לעשות שימוש בפטנט, ברעיון, אלא ברישיון של בעל הפטנט. זה הולך גם פשוט. במדינה שיש לנו פטנט, יש לנו מונופולין ובלעדיות. במדינה שאין לנו פטנט, זה הופך לנחלת הכלל. במדינה שלא הגשנו את הבקשה וקיבלנו פטנט, כל אחד אחר יכול לעשות שימוש בפטנט שלנו. מהות הפטנט, מה בעצם מקנה לנו הפטנט? אז קודם כל, כמו שאמרתי, הוא מקנה בלעדיות מונופולין. לרוב החברות הוא מהווה צורך קיומי, ובמיוחד לחברות קטנות, גם לחברות גדולות, במיוחד לחברות קטנות, כדי למנוע ממישהו אחר לעשות שימוש בחדשנות הטכנולוגית שלי, ברעיון שלי, הוא נותן לי את ההגנה. פטנט הוא גם מכשיר לעידוד של כוחות בלתי שקולים, וזה הסיפור אולי הגדול של תעשיית הסטארט-אפים הישראלית, שגם אם זו חברה קטנה ויש לה פטנט על החדשנות הטכנולוגית שאותה היא פיתחה, אף אחד במדינה שיהיה להם פטנט, אף אחד אחר לא יוכל לעשות שימוש, ואנחנו רואים שגם חברות גדולות קונות את החדשנות הטכנולוגיות של חברות הסטארט-אפים במחירים מאוד גבוהים. כמו שאמרתי, פטנט הוא בעצם הסכם בין המדינה לבין בעל הפטנט, והוא מכשיר לעידוד מחקר ופיתוח, כי מחקר ופיתוח בדרך כלל מושקעים משאבים מאוד גדולים של מחקר, משאבים בעיקר כלכליים, של זמן, של ציוד וכן הלאה, ואם לא הגנתי, זה הופך, כמו שאמרתי, נחלת הכלל. פטנט הוא גם מכשיר שיווקי. זאת אומרת שכדי לחדור לשוק, בהחלט אם המוצר מוגן, יש באותה מדינה כמובן, אז אין ספק שמורידים חסמים בשוק בהחדרת המוצר לשוק. תמיד אנחנו נשאלים איך פטנטים יכולים לעזור לחברה, אז קודם כל זה מגן על מה שהיא פיתחה, ביכולת התחרות מול מתחרים, שלרוב החברות הנושא של המתחרים הוא רלוונטי, ואני אתן דוגמה. אם חברה יש לה מתחרים, נניח בסין חברת הברום, אם יהיו לה פטנטים בסין, היא תמנע מהמתחרות שלה להגיע לשוק הסיני. אז אין ספק שזה פרמטר מאוד חשוב. יכולת גיוס הון, אין ספק שזה משפר את היכולת שסטארט-אפ יש לו חדשנות טכנולוגית, הוא רוצה לגייס, אחד הפרמטרים החשובים ביותר, האם הרעיונות שלו, הטכנולוגיה שלו, הוגנה, הגנו עליה בפטנטים. אני אעשה בקצב מהיר, כי הזמן הוא קצר יחסית. מדוע להגן על הקניין הרוחני של החברה? אז כמו שאמרתי קודם, אתם יכולים לראות את כל הסיבות. בקניין רוחני שבכוחו, ברגע שהוא מוגן כמו שצריך, הוא יכול להזניק את החברות, ואם הוא לא מוגן, חברות יכולות להיפגע בצורה מאוד גדולה. הנתונים לפי ה-OECD, 80% מהערך המצרפי של חברות ציבוריות מבוססות על קניין רוחני. כשאומרים קניין רוחני, זה מושג רחב של מוניטין, סמל מסחרי, פטנטים, ידע, מדגמים, זכויות יוצרים. במדינות ה-OECD, ההכנסה כתוצאה מקניין הרוחני מגיעה ל-$345,000 לנפש, לעומת $76,000 לנפש מהמערך היצרני, לעומת $9,500 לנפש ממשאבים טבעיים. זאת אומרת שרוב הכסף של הערך שמייצר הכי הרבה כסף לחברות הוא קניין רוחני.
ועכשיו נקשר את זה לעולם התרופות, ששם בחרתי לקחת את נושא החדשנות הטכנולוגית, כדי לפתח, ואם אנחנו הולכים לתרופות, היום לפתח תרופה, שזה בעצם נוסחה, מולקולה, מצליחה, העלות המצטברת היא של כמיליארד דולר לפיתוח תרופה מצליחה. כנגד זה, תרופה מצליחה שהיא מוגנת בפטנט, כמו הוויאגרה, היא מכניסה למעלה מחמישה מיליארד דולר לשנה. לעולם התרופות גם נתנו הערכת תוקף לפטנט, כיוון שהרישוי הארוך בעצם קיצר להם את הזמן של החברות ליהנות מפירות הפטנטים. אז לגבי תרופות, כדבר חריג, נתנו הערכות תוקף של ממוצע של עוד 5 שנים של הפטנט. השוק, עולם הרפואה הולך לכיוון שהרפואה הולכת להיות רפואה מותאמת אישית. היום יש את הטכנולוגיה שהיא נגישה לכולם גם מבחינת המחיר, לדעת מהו הפרופיל הגנטי של המטופל ובהתאם לזה להתאים לו את הטיפול התרופתי. למשל, חולה סרטן, קודם כל המגוון, גם כשאומרים סרטן שד, אז יש כמה וכמה סוגים, ובהתאם לנתונים הגנטיים, לוקחים את הפרופיל הגנטי של החולה, החולה, ובהתאם לזה נותנים את התרופה המתאימה ביותר, ומשיגים שני דברים. קודם כל, מאפשרים הערכת חיים עם הצלחה יותר גדולה, ועם תופעות לוואי הרבה יותר קלות מאשר תרופות רגילות. הרפואה גם הולכת להיות משולבת. ברפואה העתידית אנחנו נוכל לראות שני דברים מאוד בולטים. קודם כל של טיפול מרחוק. כבר היום רואים את זה, שהיום מנטרים חולים כשהם נמצאים בבית, ללחץ דם, לסוכר, לאי ספיקות למיניהם, מנטרים, שולחים את הדאטה בצורה, באינטרנט, ברימוט קונטרול, והרופא יודע להחזיר, לראות את התמונה ולתת את התרופה או לתת את הטיפול מבלי שהוא אפילו ראה את המטופל. הדבר השני הבולט בתעשייה, ברפואה, זה שיכנסו שתלים שהיום הצליחו באמצעות חומרים מורכבים ומתאימים, שתלים בדיוק מאוד גבוה, ליצור שתלים שהם מותאמים, כמו שתלים נניח במקרה הקל, זה שתלים של שיניים ובמערכות אורתופדיות, רואים את זה עם הצלחות מאוד מאוד גדולות. מכאן הרפואה בעצם תיתן את התוצאה שכבר מתחילים לראות אותה, של עלייה בתוחלת החיים, באיכות חיים לחולים הרבה יותר טובה, כאשר אנחנו נשתמש, בעצם הרפואה לוקחת ומאחדת את כל השטחים שיש בהם חדשנות טכנולוגית ומאחדת אותם ביחד, כולל מכשור רפואי, שזה אחד מהסעיפים הגדולים ביותר או המשמעותיים ביותר בעולם הרפואה, מכשור רפואי שהוא יהיה מאוד אלמנטרי, לא פולשני, שיוכל לעשות למשל פרוצדורות של ניתוחים ברמת דיוק מאוד גבוהה, במינימום נזקים, וכבר היום חלק גדול מהניתוחים, גם הגנקולוגים, גם האורתופדים, גם ברפואת שיניים, נעשים במכשור רפואי שפותח בשנים האחרונות בדיוקים הרבה יותר גבוהים. כשאמרתי של רפואה ברימוט קונטרול, אז כבר עכשיו אתם יכולים לראות כמעט בכל התחומים, מנטרים את החולים, יודעים לשדר את זה, ומיד לקבל את הטיפול המתאים. אני אחזור שוב להייטק הישראלי, כאן סימנו לי שזה לא נשאר לי זמן, אבל כשאני מדברת על ההצלחה הכבירה של התעשייה הזאת, מה שכאן רואים, שישראל בשנת 2013 וב-14, אני תכף אגיד את המספר, היא גייסה בערכים מוחלטים תעשיית ההייטק יותר מאשר גויס לתעשיית ההייטק בסין מבחינת הזה. בישראל גייסו בשנת 2013 2.3 מיליארד דולר תעשיית ההייטק, לעומת סין 1.8, ב-2014 3.4 מיליארד דולר גייסה תעשיית ההייטק הישראלית, ומה שרואים כאן שכל החברות הגדולות הרב-לאומיות נמצאות בישראל, בין אם הם קנו חברות ישראליות
או בין אם הם הקימו את מרכזי המחקר ופיתוח שלהם בישראל. כל החברות הגדולות נמצאות כאן כי הן מאמינות בהייטק הישראלי. וכמובן מדינת ישראל, אני חושבת שחברה בכל האמנות הבינלאומיות החשובות שמאפשרות את התנועה הזאת ממנה ואליה. תודה רבה.